ניבו. שולדמן. עכשיו פרייטר. בוחן את היד. עם הקרש. הכל בסדר. עכשיו זהו רגלן. קח את זה ימינה. מחזיר לפרייטר. יש לו כבר 5 נקודות פרייטר. עוד 3. יש גם עבירה. קרטר בפינה מול אביבי. מוותר על הזריקה. מעביר את זה לצד השני. פרייטר פנוי. והוא עלה מהספסל רותח. כמעט מאבד. עכשיו פרייטר, יש לו מבט פנוי, תופר עוד אחת, קייסי פרייטר. רגלן, פרייטר בפינה! וואו, וואו, מה שאלת עושה לראשון מחוץ לקשת.